שלום לכולם, ברוכים הבאים על הרצאה על הרשאות מיוחדות שיש בלינוקס הסטנדרטי שנקראת SetUID. מה זה SetUID? SetUID מאפשר לתת run as user אחר. כמו שבווינדוס יש run as user אחר, אתם מכירים את זה שאתם לוחצים על משהו run as, ואז מריצים איזשהו קובץ תחת שם אחר. בואו אני אראה לכם דוגמה. ניקח לדוגמה run בווינדוס הרגיל, C Windows System 32, ניכנס ל-run הרגיל שלי, ונראה פה ב-CMD, שיש לי cmd.exe, ואני יכול לבוא ל-cmd.exe ולעשות shift right click, run as different user, להריץ את התהליך כיוזר רגיל, אחר. אבל פה יבקש שם וסיסמה, בלינוקס הוא יכול אפילו לא לבקש שם וסיסמה, ולא רק זה, אפשר גם בווינדוס לעשות שהוא לא יבקש שם וסיסמה, אוקיי? שזה נקרא להריץ תחת פרופיל של מישהו אחר. Run as different user, זה הרעיון המקורי שלהם. בואו נראה למה צריך את זה. הדוגמה הקלאסית לזה, למה צריך את הדבר הזה, כדי להחליף סיסמה. כשאנחנו מריצים פקודת להחליף סיסמה PassWD וכותבים איזשהו יוזר נניח, אנחנו מחליפים סיסמה, נכון? זה נקרא פקודה להחליף סיסמה. אז איך הפקודה הזאת עובדת? איפה הסיסמאות נמצאות? איפה הן נמצאות? הסיסמאות נמצאות לדוגמה, בואו אני אראה לכם דוגמה, PassWD, ואנחנו רוצים להחליף סיסמה לדוד. New password, רגע, שנייה, לדיוויד, אנחנו רוצים להחליף סיסמה, אנחנו רוצים לתת לו את הסיסמה הזאת. אוקיי. Okay. הנה, החלפנו סיסמה לדיוויד, כן? איפה הסיסמה של דיוויד נמצאת? איפה הסיסמאות שמורות? cat, etc, shadow. cat etc shadow זה קובץ שבו שמורות כל הסיסמאות תכלס, אוקיי? אנחנו יכולים לראות שזה root $6, זה אומר שזה מוצפן ב-SHA-256 אם אני לא טועה, באלגוריתם של הש, SHA-256, ופה מתחילה הסיסמה, בעצם הערבול של הסיסמה. אי אפשר לדעת מה הסיסמה, אבל אם אני אכניס את הסיסמה למערבל, אז נקבל כל פעם אותו תוצאה. כך הוא משווה בין הש להש, בין ערבול לערבול. אי אפשר לדעת מה הייתה הסיסמה, אבל אם אני אומר שאני יודע את הסיסמה ואני מכניס לכם את הסיסמה לאלגוריתם, יוצא בדיוק אותו ערבול ומשווים ערבול לערבול. וכל שאר השדות, כל אלו קשורים למתי סיסמה פגה תוקף, כמה זמן אפשר להשתמש בה, אחרי כמה היא בתוקף, כל ה-expiration date. אוקיי? פה לדוגמה אנחנו רואים שיש פה יוזר שאין לו סיסמה, זה אומר שאי אפשר לעשות איתו לוגין אינטראקטיבי. אוקיי? כמו יוזר לסרוויסים מסוימים, כמו לדוגמה יוזר לסרוויס של FTP. הוא יכול לרוץ, יש לו הרשאות במערכת כמו ליוזר רגיל, אבל מה אי אפשר לעשות איתו לוגין? אוקיי? שימו לב, יוני, הנה זה יוזר של יוני עם סיסמה שלו. איפה דיוויד? הנה דיוויד, ויש לו את הסיסמה שלו. אוקיי? אתם יכולים לראות מתי הוא החליף סיסמה פעם אחרונה, אתם רואים אחרי נקודתיים, יש לכם מתי הוא החליף סיסמה פעם אחרונה, מאז 1970. כמה ימים עברו מאז 1970 שהוא החליף סיסמה. ועוד עד כמה זמן היא בתוקף וכו' וכו' וכו'. יפה מאוד. טוב, אז הבנו שפה שמורות הסיסמאות, אבל זה לא בשביל זה התכנסנו לכאן. אנחנו רוצים לראות שהרשאות על קובץ הסיסמאות אין לאף אחד, לאף אחד אין, אבל למעשה זה אומר שרק רוט יכול לראות אותם, אוקיי? רוט יכול לראות אותם, למרות שאין פה הרשאות לאף אחד. זה הכוח של רוט.
ועכשיו, השאלה היא כזאת, בואו נמצא, נעשה find בכל המערכת לקובץ שנקרא PSWD, מינוס type file, שלא נמצא לי דברים אחרים, ואנחנו רואים פה שפה נמצא הקובץ. הנה, זה הקובץ שאנחנו מריצים. אוקיי? זה הקובץ שאנחנו מריצים. שימו לב, אם הקובץ הזה היה קובץ רגיל, אז הוא לא יכל היה לשנות הרשאות בשדו, בקובץ של שדו. בואו נראה מה זה קובץ רגיל, מה זה ה... בואו נראה מה זה set UID שאנחנו עכשיו עושים, זה זה. אתם רואים פה אות S. וזה צבוע באדום כזה, אתם רואים? אות S זה אומר שקבוע עליו set UID. מה זה ה-set UID? בואו נעשה בלי set UID. נעשה copy של הקובץ הזה לאותו אחד עם ספרה 2 בסוף. פשוט נוסיף לו 2. מותר לנו? מותר לנו. עכשיו נעשה LS כוכבית. אתם רואים? הם בדיוק אותם קבצים. אחד לאחד אותו דבר. רק פה יש הרשאת S, ופה אין הרשאת S. זאת אומרת, שברגע שאני אריץ עכשיו קובץ PSWD 2, הוא ירוץ תחת הרשאות של היוזר שמריץ אותו. לעומת זאת, הקובץ עם אות S, לא משנה מי יריץ אותו, הוא ירוץ עם הרשאות של האונר של הקובץ. מי האונר של הקובץ? זה הרוט. זאת אומרת שהוא ירוץ תמיד עם הרשאות של רוט, לא משנה מי יריץ אותו. בואו נראה דוגמה. נתחבר בטלנט. נתחבר פה בטלנט כדיוויד נניח. ואנחנו רוצים לעשות PSWD. PSWD רגיל. PSWD רגיל, מחליפים סיסמה, הוא אומר מה הסיסמה הנוכחית, אני אומר לו את הסיסמה הנוכחית, מה הוא אומר לי מה ה-new password, אני אומר לו מה ה-new password, מה הסיסמה החדשה, והוא אומר לי הסיסמה all authentication tokens updated successfully. זה כן הצליח. יפה מאוד. הצליח. שאנחנו עושים אותו דבר, רק עושים עם 2. הוא אומר מה הסיסמה הנוכחית, אנחנו מכניסים לו את הסיסמה הנוכחית. מה ה-new password, מכניסים לו סיסמה חדשה. ותראו מה קורה עכשיו. Manipulation error. Authentication token manipulation error. למה יש לו פתאום error? כי PassWD2, שימו לב, PassWD2, אין לו הרשאות סטיקי ביט. אוקיי? בואו ננקה פה מסך. בואו ננסה לעשות ניסוי מעניין. שימו לב, כשאני מריץ PassWD2, להחליף סיסמה, אני לא מחליף סיסמה, אני הולך לפה, לרוט, ועושה PS מינוס AUX, לראות את כל התהליכים שרצים כרגע. כל התהליכים שרצים, ואני רואה ש-PassW2, שימו לב מה חזק, מי מריץ אותו? מריץ אותו דיוויד. דיוויד מריץ אותו, את התהליכים.